זה צבעים שמבטאים את התיאור של הקואליטיז האלה, הם לבן, אדום וכחול. והצלילים הם אום מהונג. בשימוש בהם אפשר להמיס את האחיזה הדואליסטית ברמה של גוף, קול או ביטוי ומיינד. הגוף יושב ללא תזוזה, הלב פתוח עם אהבה וחמלה שזורמת, והכלי שאנחנו משתמשים בו לבטא את האהבה והחמלה זה האום מהונג והצבע הלבן שבא לנו מהעין השלישית וזורם לעין השלישית של כל אחד בחדר הזה, צבע אדום כמו שקיעה מהגרון שבא לגרונות של כל אחד פה ומנקה, עושה טרנספורמציה של כל חסימה של ספיץ', וצבע כחול כהס שבא מההונג בלב שלנו להונג בלב של כל אחד אחר פה ומנקה כל חסימה של מיינד, של תבניות חשיבה. לב פתוח, and we can repeat Om Ahum, Om Ahum, Om Ahum, Om Ahum, Om Ahum, Om Om Mahum, Om Mahum.